שלום, הסרטון הבא הוא אינטגרציה מחלקים, תרגיל. התרגיל הוא האינטגרל על x בריבוע ועוד 1 כפול e בחזקת x dx, צריכים לחשב אותו, אינטגרל לא מסוים, ובואו נראה למה אני אומר שזה בכלל אינטגרציה מחלקים. אני מזכיר לכם, אם יש לנו צורה של פולינום, שאם יש לנו אותו פה, כפול e בחזקת ax ועוד b, אז אנחנו יכולים להשתמש בצורה של אינטגרציה בחלקים, שאני מזכיר לכם, הנוסחה של אינטגרציה בחלקים הולכת, אם יש לנו, טוב זה אולי, בצורה שתקים לנו פה, u כפול v tag, אז האינטגרל של כזה דבר זה u כפול v, מינוס האינטגרל של u tag כפול v. עכשיו, השאלה שנשאלת, טוב, אמרתי לכם, זאת תבנית של אינטגרציה בחלקים. מה שיש לנו פה, e בחזקת ax ועוד b כפול פולינום. איך אני מחליט מי זה u ומי זה v tag? מסתכלים לא על הפולינום, רק על הפונקציה. ואני שואל את עצמי על הפונקציה, האם אני יודע לעשות לה קדומה? אם אני יודע לעשות לה קדומה, אני קורא לה v tag, עוד מעט נראה איך זה מסתדר עם איזשהו גימיק שנקרא זורו, ולמה שמשלים אותו אני קורא u. זה יהיה v tag, זה יהיה u. בואו נסמן לעצמנו פה. ויטג יו. אוקיי, עכשיו בואו ככה נזיז מהר מהר את כל הקשקושים פה. קדימה, בואו נעשה מחיקה מהירה ונחזיר לעצמנו ויטג יו. אוקיי, עכשיו אחרי שאמרתי את הדבר הזה, אז בואו נעשה את הבחירה ונלך למשהו שנקרא זורו. הנה זורו, תראים את הצורה הזאת של הגיבור על. אז אמרנו v tag שלי זה e בחזקת x ו-u זה x בריבוע ועוד 1. עכשיו אני משלים את הצורה הזאת של זור על ידי, אם אמרתי v tag זה מה שאמרתי שאני יודע לעשות לקדומה, בוא נכתוב את הקדומה שלו v, האינטגרל של הקדומה שלי בחזקת x זה e בחזקת x, ופה נכתוב, אחרי שבחרתי את זה בתור u, את u tag. u tag במקרה הזה זה 2x. עכשיו, מה אומר לי זורו, הנוסחה של אינטגרציה בחלקים? זה מה שאתה מחפש, את הצלע העליונה פה בזורו. זה יהיה שווה למכפלה של האלכסון הזה, האלכסון המשני, זאת אומרת u כפול v, מינוס האינטגרל על הצלע התחתונה, שהיא בחזקת x כפול 2x, ואתה מקווה שאתה תדע לעשות לזה אינטגרל. אז בוא נכתוב את זה קודם כל. זה u כפול v, אלכסון משני, שזה x בריבוע ועוד 1 כפול e בחזקת x, מינוס האינטגרל על הצלע התחתונה, שזה e בחזקת x כפול 2x. אוקיי, זה מה שאנחנו צריכים לחשב. בואו נעשה את זה, בואו נעבור ככה, ננסה לעשות את זה חישוב. עכשיו, כשאתה עושה אינטגרציה בחלקים, ואמרתי לכם, הנה תבנית של אינטגרציה בחלקים, אתה מצפה שאתה, מן הסתם אם עברת לתבנית מקבילה, אתה מצפה שאתה תדע לעשות פה את האינטגרל, אבל עוד פעם אנחנו נתקלים בצורה של פולינום כפול e בחזקת ax ועוד b. כן? זה אומר לי שעוד פעם אני צריך לעשות, עוד פעם אני צריך לעשות כאן הפולינום, כן? פולינום e בחזקת ax ועוד b. כן? אז עוד פעם אנחנו נצטרך לעשות זורו רק על החלק הזה. אבל המצב שלנו יותר טוב, מקודם זה היה x בריבוע ועוד 1 כפול בחזקת x, פה ירד לי החזקה של הפולינום, אז אנחנו בכיוון הנכון, אז כן, אנחנו מזהים אבל שאנחנו צריכים לעשות לחלק הזה פה אינטגרציה בחלקים, אז בואו נוריד את זה, את זה נכתוב אותו דבר, לחלק הזה בואו נעשה אינטגרציה בחלקים. אז עוד פעם אמרנו, אני מסתכל על הפונקציה, האם אני יודע לעשות לה קדומה? כן. אז בבחירה שלנו זה יהיה v-tag, וזה יהיה u. אז בואו נעשה עוד פעם את הזורו שלנו. הנה הצורה של זורו. v-tag זה e בחזקת x, u זה 2x, הקדומה של e בחזקת x זה e בחזקת x, הנגזרת של 2x זה 2. אוקיי, ועכשיו נשלים. כן, אמרנו זה המכפלה של האלכסון המשני, שזה 2x כפול e בחזקת x, מינוס האינטגרל של הצלע התחתונה, שזה e בחזקת x כפול 2. אוקיי, בואו ככה נוריד לעצמנו
כל הקשקושים. טוב, עכשיו אנחנו צריכים לעשות את זה. 2x כפול e בחזקת x נשאר. האינטגרל של 2 e בחזקת x, 2 e בחזקת x, זה אינטגרל מיידי. אז טוב, עם המינוס פה זה מינוס 2 כפול e בחזקת x. עכשיו גילינו את המצב הזה פה, כן, את האינטגרל הזה, עשינו לפי זורו וגילינו אותו, זה מה שכתוב כאן. אז בואו נכניס את זה פה. בסדר, אז בואו נכניס את זה כאן. וזהו, זה האינטגרל שלנו. x בריבוע ועוד 1 כפול e בחזקת x, מינוס 2x, מינוס, כאילו סוגריים, 2x e בחזקת x, מינוס 2 כפול e בחזקת x. פתרנו את האינטגרל. זהו, אנחנו סיימנו. בהצלחה.